לא ראיתי דבר כזה. לא משנה מה אני אגיד, אשתי תמיד תגיד ההפך. תמיד תמצא סיבה להתווכח. לא ראיתי דבר כזה. מה עושים? הם מספרים שזה אדם אחד שניגש לחנות חיות מחמד. הוא ביקש מהמוכר, תוקי מדבר. אני רוצה תוקי שאני אגיד דברים, הוא יחזור אחריי. אחרי שבוע הוא חוזר למוכר עצבני. מה קרה? הוא אומר, הבאת לי תוקי נקבה. הוא אומר למוכר, איך אתה יודע שזה נקבה? הוא אומר, במקום לחזור אחריי, כל הזמן מתווכחת. זה נראה כאילו הקדוש ברוך הוא שלח את האנשים כדי להיות נגד הבעלים. אז האמת שיש בסיס לדברים, הבסיס נמצא בתורה הקדושה. כתוב לו טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. עזר כנגדו לכאורה זה סתירה. האם זה עזר? האם זה נגדו? האם האישה היא בעדי? אולי האישה נגדי? מספרים על אדם אחד שנסע עם אשתו ברכב. נוסעים ברכב, עוצר אותם שוטר. שוטר אומר לבעל, אדוני, אתה נוסע על 120, אתה יודע? 120? תאמיני, לא שמתי לב. האישה אומרת, אדוני השוטר, מה לא שם לב? מתחילת הנסיעה, אני אומרת לו, אתה תהרוג אותנו, תוריד את הרגל מהגז. הבעל ככה מסתכל עליו בעצבים. אומר לו, השוטר, טוב, תביא ראשונות. אדוני השוטר, לא תאמין, לא תאמין, אני מגיע מהבית, נקראו לי המכנסיים, החלפתי מכנסיים, יצאתי עכשיו, כל הראשונות, הכל במכנסיים הקרועות. אדוני השוטר, אתה מאמין לו. איזה ראשונות, גם ביטוח אין לו. אומר, את מוכנה להיות בשקט כבר? אומר, תגיד, אתה לא שם לב שאני נוסע אחרי כבר חצי שעה? אני רואה אותך, מהבהב לך, אתה לא שם לב? תאמין לי, אדוני השוטר, לא ראיתי אותך, לא שמתי לב, הייתי בטוח שאני נוסע כשורה. אדוני השוטר, אני אומר, יש משטרה מאחוריך, מה אומר לי? צפצף על כל השוטרים, צפצף. אמרתי, בשקט ונמאס לי ממך. אומר לה השוטר, תגידי, תמיד הוא מדבר אליך ככה? אדוני השוטר, לזכותו יאמר, הוא מדבר אליי ככה רק כשהוא שיקור. אז האישה היא עזר, האישה היא כנגדו. מסביר הרב רפאל שמשון הירש, שבעצם הגבר יש לו תפקיד מסוים, לאישה תפקיד אחר, ועל ידי השוני ביניהם הם בעצם משלימים אחד את השני, בבחינת והיו לבשר אחד. כשאנחנו מסתכלים על המערכת הנישואים, כמשהו כזה שיש פה שוני, שהשוני הוא מתבקש והוא מוכרח כדי להוביל אותנו ליד, ממילא אין הרבה תסכול. למה? כי במקום לומר, למה היא מגיבה ככה? למה הוא נה בצורה כזאת? לא מבינים אחד את השני. יוצאים מנקודת הנחה שהגבר יש לו הסתכלות של אישה ולהפך. אבל אנחנו שונים במהות שלנו. לכן, גבר יקר, בעל יקר, שאתה רואה שיש התנגדות מצד אשתך, אל תמהר לשלול. אם היא מתווכחת, אל תמהר להתווכח חזרה. בפרט מה שהגמרא אומרת, מסכת נידה דף ממה אומרת הגמרא, שבינה יתרה ניתנה לאישה. לכן שווה להקשיב. זה לא מה שצריך לקבל כל דבר, לא מצד הגבר, לא מצד האישה, אבל שההסתכלות היא מתוך מקום ששוני, ומקבלים את השוני, אז הכל נראה אחרת. יש פחות תסכול, פחות כעסים, יותר לומדים להכיר אחד את השני מהמקום שלו, ועל ידי זה באמת זוכים ומגיעים לבהיו לבשר אחד בהצלחה.